מחיטה ללחם. כתבה ריקי זקן. חיש חריש במחרשה ותלמים באדמה מוכנים לזריעת זרעים קטנים. מפזרים זרעים בין חריצים ומחסים, נותנים לזרע מים, חום ואהבה, ונבט צומח לגובה. נובטת החיטה, צומחת צהובה ושקטה, צומחת ועולה עד שמבשילה. תם החורף וכמה מבשילה, מבורכת בשיר, מוכנה לחג קציר. יבולים קציר קצר קצרים לאלומות מחברים. דשים מפרידים גבעולים קשים, זורקים לפח וגרעינים נקיים טוחנים לקמח. כך מחיטה יש קמח אשר מוסיפים לו חומרי טעם וריח, לשים לבצק תופח. הבצק גמיש נמתח, הבצק חלק. אופים בתנור החם ויש לחם לכולם. ריב הערים, כתבה ריקי זקן. ים סוף נקרא לשניים, ובני ישראל עברו יצאו ממצרים. כעת במדבר אלוקים בחר את האר, עליו יעלה משה רבנו לקבלת התורה. בין הערים פרצו תככים מיער אחי אחי. כל אב הגיע לספר כמה הוא גבוה וכמה הוא יפה. וכל הר סיפר על מעלותיו, כמה טוב הוא באביב ונעים הוא בסתיו. כל אר ואר אמר שהוא מוכשר מכל השאר. כל אר חשב שהוא אר חזק יותר,
כל הר חשב שהוא הר המתאים ביותר. רק הר סיני שתק, נחבא אל הכלים. הר סיני לא השתתף בתככים בין הערים, הרגיש נמוך מאחרים, שתק, מילה לא אמר. ואותו אלוקים בחר. הר סיני נמלא אורה כאשר משה רבנו עלה לקבלת התורה. שדה של צחוק, כתבה ריקי זקן. אי שם לא רחוק מאחורי לבית יש שדה של צחוק. שם מצאתי לי פינה קסומה לשבת עם עץ אגוז ונדנדה. שם מצאתי לי שמש יוצאת ומתחבאת מאחורי ענן. שם מצאתי לי שמיים ופיסה מהם רק לי. שם מצאתי מקום לכל המחשבות העוברות בראשי. שם צחקתי לעצים, מצאתי טבע לקראתי מקיץ ומחאתי כפיים בכל פעם שהצחקתי את עצמי. שם מצאתי מוזיקה של ציפורים, המצאתי שירים. ולפעמים שתקתי כי רציתי לשמוע רק את הצחוק של עצמי. שם מצאתי שמחה שרוקדת ולס שקט בין השיחים. והפרחים קדים באושר, כל הזמן הם מחייכים. יש לי בית ושדה, טוב לגלות שמאחורי כל בית יש את זה. אי שם, לא רחוק, מאחורי כל בית, יש שדה של צחוק. כל אחד מוזמן לצאת לבדוק. סלט רגשות, כתבה ריקי זקן. המצרכים.
שתי כוסות שמחה. אחת כוס סליחה. שתי כפות שלום. אחת כף הצלחה. חצי כוס מיץ רגשות, קמצוץ מתיקות עדינה, אבקת ידידות ולבבות נגישות. אופן ההכנה. אם ניקח קצת שמחה, נערבב עם סליחה, נוסיף ברכה לשלום והצלחה. נשחת מיץ רגשות עם קמצוץ מתיקות עדינה ונשפוך פנימה. נפזר בנדיבות אבקת ידידות ולבבות לקישוט. טוב לב, אומץ לב, רוחב לב. סלט רגשות מוגש לכל אוהב. חג שמח, כתבה ריקי זקן. כאשר יתחדשו ויבואו ימים של חג, והשמחה תגיע עד הגג, נראה את השמש קורנת ממרכז הרקיע. יום חגיגי מפציע. פרפר לבן בקצה עלה, לפסגת העץ אף עולה, וחוזר אומר שלום, צאו ראו, יום חג היום. פרפר לבן דופק על כל דלת, פתחו חלונות, עזבו חלומות, פתחו תריסים, עזבו חלומות בהקיץ. זו קרן שמש מבקשת בנימוס להיכנס, לרחרח, להתרווח. קומו נא וראו את זה, ראו כיצד בוקר חג עולה. ובחוץ ישנם עוד פרפרים לבנים מעופפים, קוראים לצאת על הגינה, לרוץ מהר בדשא הירוק. קומו, צאו, זה זמן של צחוק. יום לבבי, פרפר חביבי, יום אביבי, התעוררו, צאו לפגוש חברים. כי היום יפה ומה נעים לקבל יום חג ולהיות קרובים.